בקין מכין בסלון שההורים בהיסטוריה, וברגליים שם פה גימון. בבשעה שאליי אוכל פה לסויה, עוד נכנס עם טייץ ורגליים חזקות. מיכל לאוהד סודות על האוזן לוחשת, בקין שומע קטעים בשיחה. היום את העוף נבשל עם פתיתים, היא אומרת, בגלל הצדק חצי המשכורת הלכה. ובמדפים בבית של נדב אנשים שלשלים לי קמח מצה, לי קמח עצוב עצוב אילי. גם בלי טיטים זה טעים ככה במרגיע, אמא פותחת זה גם עלי. אילי מקצה המטבח עכשיו כבר הגיע, נמאס לי מאור, איזה יום אוכלים רק טיטים. ובמדפים בבית של נדב אנשים שלשלים מקמח מצה, לי קמח עצוב עצוב רקוב. זה היה ביום חמישי, ביקשתי מאמא שתכין לי סנדוויץ' אבל נשארו רק פיתות, אז בסוף לא אכלתי.